פעם, פעמיים, שלוש פעמים, לא ספרתי, בשנה, קונצרטים, ומביאים על הבמה את היצירות מאותם מלחינים כמוהם. ומשם לקחו, וכנראה האמריקאים לא מבינים מה זה קרסנייה סטווי. וזה מתורגם לאנגלית, אתם יודעים, אך, פינקו. אתה פינקו, אתה ורוד. וסטווי, וסטווי. אז בעצם זה קרסנייה שבא צבא אדום, כאילו, נו, קום, נלך להילחם. זאת אזהרה. זאת לא הזרה, זה ציווי. ציווי, זה ציווי. אבל למה הולכים? כי הוא בצבא. לא, כתמו שאתה עוד בלי ארבע. אז לכן אני אומרת, זאת הזרה. קדימה, לא אחריי, אין אחריי. אין אחריי. Красные вставай, Фридман, красные вставай. Окей?